ככל שהמערכת היא יותר קטנה, היא יותר מאתגרת, פחות צלחנית. נכון. ככל שהכל יותר גדול, אז פינה אחת תתייבש לך, אז לא הכל ימות, אבל הקטנים יותר, המיניאטורים יותר, זה באמת איזשהו בלנס עדין, החומרי גלם, הבנייה, זה שאתה רוצה שזה יישאר לך להרבה שנים. כן. אז שהמים יחזרו כמו שצריך, יחזרו נקיים, ושלא יטפטף החוצה מהמכל. זה לא מסובך, אבל כאילו אני משתפשף, ואני עד היום לומד מכל עבודה. אז אם לא שמת לב, התחלנו אחי, כן? יאללה. ראית איך עשיתי לך את המוב? אשטג התחלנו. אז צרצורון, כן. צורי, איזה כיף, אחי, אני חושב שאנחנו מדברים, כאילו, באמת שנים, אני חושב שאנחנו, כאילו, מדברים שאנחנו רוצים להיפגש וצריכים להיפגש. הנה הגיע הזמן. והנה הגיע בדיוק ברגע הנכון. וולקאם לממלכה הקטנה שלי. דאם, אחי, בחיים לא יכולתי לדמיין את זה ככה, כאילו, ומי שלא צופה בנו, מי שמאזין לנו בספוטיפיי, ולא צופה לנו בערוץ היוטיוב שלנו, Live It, אז זה ממש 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 כאילו ההזדמנות, כי מה שקורה פה, צורי. הפרעת קשב אחת גדולה. שמע, זו הסדנה שלי. אתה עכשיו רואה אותי אחרי כל התהליך, אחרי כל השינויים שעברתי, אחרי כל הדרך, ואני חושב שהיום הגעתי למה שעושה לי טוב, לנחלה שלי, מה שעושה אותי מאושר, שאני קם אליו בבוקר והולך לישון איתו. אני אספר קצת על עצמי? לא, אחי, חכה שנייה, כי עצמך זה טוויסט בעלילה. יאללה. תספר איפה אנחנו נמצאים, מה קורה פה בעצם? כאילו, מה אני רואה? טוב. יש פה בעלי חיים, יש פה דגים, יש פה זוחלים. מה קורה פה, אחי? יש פה טרריום, פולדריום, מה זה טרריום? מה זה פולדריום? מה אתה עושה, אחי? אנחנו במושב רינתיה. נכון. במרכז. אני מכאן נולדתי וגדלתי. בן כמה אתה? בן 35, משוגע על בעלי חיים מגיל 0, מגיל הגן כנראה. נושם את הטבע, את העצים, את הצמחים, אז גם הצמחים. ואני מאוד אוהב את התחום ההומני, את היצירה, את הידיים, את לעשות, לבנות. ברור שזה, כשהייתי ילד זה היה יותר לגו וקונקס וסתם כל מיני משחקים בחוץ, אבל כשזה התפתח אז נורא נהניתי לעשות את השילובים, זאת אומרת לגדל בעל חיים, וחוץ מהכלוב הפלסטיק הקובייה הזאת עם הנייר למטה, לעשות לזה קצת יותר יפה. אני ראיתי את זה בעין יותר יפה, יותר כיף לחיה, אבל היום, בגלגול הנוכחי שלי, אני... רגע, חכה, תשאר אז, מה הזיכרון הראשון שלך? כנראה אוגרים. זה היה אוגרים, זה כלוב כזה גדול עם כל מיני מבוכים וכל מיני צ'מברים כאלה. כן, תמיד סקרן, אה? כן. זה, והיה את זה של הנמלים, כן, נכון? כן, כן, נמלים, שעד היום אני מגדל נמלים, אבל עכשיו בצורה הנכונה. זאת אומרת, הבנתי. כמו שצריך לעשות את זה עם מלכה והכל. כן. אז אני התאהבתי בטרריומים. מה זה טרריום? זה מגיע מהמילה טרה, אדמה, כמו שאקווריום זה אקווה, מים, אז כן. טרה והסיומת אריום, שזה אינדיקציה לאזור, מכל, הביטט, קונטיינר, אז מכל שמכיל אדמה במקרה הזה. והמושג הזה הוא מאוד מאוד גמיש, זאת אומרת, טרריום לא חייב להיות המכסה הסגור עם הפקק של השם שאנחנו מכירים, זה יכול להיות מכל קטנצ'יק, זה יכול להיות משהו ענק, זה יכול להיות פתוח, זה יכול להיות סגור. במיליון עיצובים, מיליון גוונים, והיום אנחנו גם לוקחים את זה לכל מיני תתי נישות בתוך העולם של הטרריומים. זאת אומרת, אם נסתכל פה מסביב, אז יש פה כל מיני מכלים שיש בהם איזשהו טוויסט או איזשהו אלמנט שסביבו כל הדבר הזה נבנה, ועצם היותו שם נותן לו שם אחר, כינוי אחר בתוך העולם הזה של הטרריומים. אז למשל, מה שנמצא פה לידי או מאחוריך שמטפטף, כן. אפשר לקרוא לזה פלודריום. פלודריום. פלודריום, שזה מגיע מהמילה פלוס, לא פלוס, פלוס, שזה בעצם ביצה בלטינית, ואז כל האלמנט שיש למטה את המים והטפטוף, שהוא לא חייב להיות, אבל הנביאה הזאת מוסיפה לאלמנט הזה של היופי, זה הופך להיות כמו מפל קטן, כמו נביאה קטנה בתוך המכל הזה. יש לנו עוד כל מיני כיוונים, אפשר לקחת את זה למקומות של... ויראריום יש גם, נכון? נכון. אז הרבה אנשים מתבלבלים ואומרים ויראריום, המילה הנכונה זה ויווריום. ויווריום. ויווריום, אוקיי. שזה מגיע מהמילה ויבה, חיים. זאת אומרת, לשים חיים בתוך המכלים. אז אם אני אסתכל על המכל הזה כאן, יש כאן את כל האלמנטים של הטרריום, של הטרה ושל המכל, אבל פה גם יש סממית, סממית מצויצת, יש כאן דגים,
יש כאן כל מיני חרקים, שנדבר על החרקים עוד מעט קצת יותר, נכון, נצלול לעומק. אז זה אביווריום, שמגיע מהמילה ויבה. על אותו משקל יש לנו קרניווריום, שזה טרריום של צמחים טורפים. יש לנו אורחידריום, טרריום של סחלבים. אינסקטריום של חרקים. סרפנטריום עם נחשים. ריפריום, סטאפ של גדה, של חצי אדמה, חצי מים. זה? בדיוק זה, כן. וכו וכו וכו, כאילו, מפה אפשר לקחת את זה. וואו, אחי, איזה עולם טוב, איזה חור תולעת, אלוהים אדירים. זה בדיוק הכיף, אני בן אדם שנורא ממצא מהר, וכאילו משתעמם מהר, אי אפשר להשתעמם מזה. אי אפשר להשתעמם. כאילו, אני הולך ואני כל היום מסתכל, זה יכול להיות טרריום, וזה יכול להיות טרריום, ועיצוב כזה, ועיצוב כזה. יש לי כרגע איזו רשימה של 500 טרריום שאני רוצה לעשות לעצמי, שהיא רק הולכת ותופחת. אז כאילו, מרגיש שזה לא הולך לשעמם אותי לעולם, אני מקווה. איזה מזל שכאילו, לפעמים אני באתי בגישה חדשה לחיים. כאילו, אני אומר, הגישה שלי זה life is long, אוקיי? כאילו, מבחינתי, החיים עוד, מה זה ארוכים? זה ה-state of mind שאני נמצא בו. אני בן 40, אתה בן 35. אני אומר, יש לנו לפחות, אחי, 40 עד 50 שנה של חיות, כן? וזה מלא זמן. כן. תחשוב רק על השנה האחרונה, לא עלינו, מה לעשות, זה הרפרנס, תחשוב על כמה, כאילו, לא יודע, דברים עברו בשנה. תחשוב שיש לנו עוד 40-50 שנה לחיות כאן. מה עושים עם הזמן הזה? מלא ויבריומים. לגמרי. את כל הרובוטריקים שאמרת פה עכשיו, לא יודע. להגשים את כל החלומות. להגשים את כל החלומות. כן, זה מה שעושה לי טוב היום. אני נהנה בעצם זה הקומבינציה של להתעסק עם בעלי חיים, להתעסק עם הצמחייה ולהתעסק עם העיצוב, ובשבילי כאילו הקומבו הזה, זה בא מפה, זה בא מפה וזה בא מכאן, וזה כאילו פאף. זה משלב את כל האהבות שלי, והכיף שלי עוד היום זה להביא את זה הלאה, לאנשים שבאים אליי ורוצים איזושהי עבודה מיוחדת, וגם בסדנאות וגם בפרויקטים שאני עושה לאנשים. אנשים באים אליי עם הוויז'ן שלהם, עם החלום שלהם, עם מה הם רוצים, מה בא להם, וביחד אנחנו תופרים את זה. מדהים, אחי. מה הצרכים של החיה, איזה צמחים יכולים להתאים, איזה מכשירי חשמל יכולים להיכנס, ולאט לאט זה תהליך. זה תהליך ארוך שגם יכול לקחת לפעמים שנה. יש לי עבודה פה שיושבת אצלי בבית איזה שנה. החל משלב הבנייה, שזה יהיה יציב, שזה יהיה עמיד, שזה לא יתפרק לי עם הזמן, שזה לא יתקלה העץ עם המים, שזה לא יתפרק. כמה טעויות עשית בהתחלה? וואי, מלא. ועדיין. כאילו, אתה יודע, אני גם בתחילת דרכי, יש לנו תחומים שהם כזה, אתה יודע, משיקים התחומים שלי ושלך, כן? אני כזה זוכר שהרגנתי אותך על תחב בהתחלה. נכון. תרגנת דרכי. כמה פעמים. כן, כמה פעמים תרגנתי אותך על תחב, עד שהבאתי לך כיוון וזהו, כאילו, שלחתי אותך דרכך. וכאילו, אני אומר, יש לנו תחומים שהם משיקים. ואני יודע כמה טעויות אני עשיתי, ואני אומר, אני כזה, אתה יודע, חוקך באנשים, ועכשיו אני כבר לא ילד, ואני יודע שלכולם יש את הפחדים, ולכולם... תספר על איזה טעות שעשית בהתחלה, שאתה אומר, בוא תופס את הראש, שאתה אומר, שמע ישראל, כאילו איך זה. אם בא לך. יש לך איזה משהו חקוק כזה בראש, שאתה אומר, בוא נע, איך עשיתי את זה? אני אתן לך דוגמה אצלי, אני הבאתי לאיזה לקוח, קוקדמה, שזה הטכניקה גילון שאני עוסק בה, ועטפתי אותה, בדיוק היינו קצרים בתחב, ועטפתי אותה בטילנציה אפורה, טילנציה ניוסידיס, מה שיש שם לאלוויס שם זה. עטפתי את זה, עכשיו לא היה לי מושג מה זה הדבר הזה, וכאילו הייתי בטוח שטוב לי, קיצר, הבאתי את זה ללקוח, לקוח מאוד יקר וחשוב, כזה מישהו שכזה, לא נזכיר שמות וזה, ובאמת ככה הדבר הזה נרכב לו שם בבית, תוך איזה שבוע הוא התבאס לי על החיים, ניתק איתי קשר, וכאילו, אתה יודע, אוקיי. שמע, אנחנו מתעסקים עם משהו חי. אנחנו לא מוכרים קרמיקה, אנחנו לא מוכרים בגדים, אנחנו מוכרים או מתעסקים עם צמחים ובעלי חיים. זה צריך את התנאים הנכונים, זה צריך את התחזוקה הנכונה, וזה הכיף, אבל זה גם הקושי. זאת אומרת, לפתוח פה את היום, זה להתחיל את היום פה עם איזה 80-90 מטלות של האכלות, השקיות, לבדוק שכולם בסדר, שהנחש הזה יתנשל, אדון אלוויס אכל, שנדבר גם עליו עוד מעט. חמוד. ואז לדעת מה התנאים של הצמחים, של החיות והכל. אם אנחנו מדברים על עבודה, יש מלא התקלות, מלא בעיות, מלא טעויות. לא זכור לי זה משהו ספציפי, אבל יש הרבה דברים שאני באמת עד היום לומד, כל מיני... אני יכול אולי כאילו כן לחשוב על הקונסטרוקציה. זאת אומרת, אפשר נורא לעשות שזה יהיה יפה,
לבנות את זה צ'יק צ'ק היום, שזה יראה יפה היום בערב, שזה יצטלם נהדר לאינסטגרם, זה לא יחזיק מעמד לשבוע, חודש, בטח שלא בשנה הקרובה. כן. אם בניתי קונסטרוקציה שהיא לא עמידה, שהיא מתפרקת, שהיא מטפטפת, שהמים, זה יתגלה מתישהו. בדיוק. כי הלקוח הזה קונה כאילו מוצר שהוא נראה טוב, כמו אקווריום שמחזיק לו עכשיו לכמה שנים טובות. אז עשיתי בעיות עם קונסטרוקציות בהתחלה. דליפות, משאבות שהיו נסתמות לי, אנחנו מדברים על העולם של הפלודריומים. ברור. זכור לי איזה סדנה אחת שהכנסתי כנראה משהו למצע, שהיה כזה עם איזה משהו עם, כנראה איזה תחף שהיה קצת עם נבגים, וכזה כל הטרריומים היו עם מצע חנוק שנרקע והצמחים סבלו. אבל אני לומד, אני בעצמי לומד, אני כאילו, זה התחביב שלי, שנכון, הפך קצת להיות העיסוק שלי. זה כבר מקצוע, אחי, למה זה תחביב? זה מקצוע, כן, זה כבר יש לי עובדים. תיקח מעצמך את ה... ואני נהנה לראות לאן זה יגיע. אני חי את החלום שלי, למעשה. זה כאילו, אני מפחד להגיד את זה. למה אתה מפחד? כי זה הרגשה של הגעת לפנסיה, או כאילו, כי חלומות אנחנו שואפים להגיע לשם, ומרגיש לי שאני צעיר, אבל... אז אני אומר, בוא נשנה שנייה את הז'רגון, אוקיי? מבחינתי חלום זה לעשות ככה מהידיים ולעוף. זה חלום, זה מה שאני חולם לעשות. כל מה שאני עושה עכשיו ביצירה שלי, פתאום אני משתתף בתערוכות, מציג בתערוכות לצד כאילו אמנים, שאני אומר, אני לצידם, משוגע. ואנשים כאילו מעדדים לי את הוואו, כאילו, של הדברים שאני עושה. ואני אומר, כאילו, היית אומר את זה לפני 5 שנים, כאילו, שנפגשנו, הכרנו פחות או לפני 5 שנים. היית אומר לי, ניר, בעוד 5 שנים אנחנו נשב פה, נפטפט, ואתה תהיה בדיוק באמצע ההקמות של איזו תערוכה שלך, אני אגיד לך, מה, אחי? זה חלום, אבל זה לא באמת חלום כמו, אתה יודע, אוקיי, שאיפה, זה, אני אומר, כאילו, אין לי מושג מה קרה בעתיד, כן? אין לי שם שמושג מה יקרה בעוד שעה, אחי, כן? אני רק אומר, זה השביל שלי, אחי. זה השביל. אני מרגיש שזה השביל שלי. אז אני מתחבר למה שאתה אומר, כי אולי אני די בתחילת הדרך עכשיו, אבל מרגיש לי שאני במקום שלי. וכאילו, מצד אחד אני מרגיש שאני צריך להתנצל, או צריך ליהנות, או להגיד תודה, אני עוד לא יודע, כי זה נבנה וזה גדל, וזה תפס תאוצה ממש גדולה בשנתיים האחרונות. הדבר הזה של צרצורים, והאהבה הזאת לחיות ולצמחים, זה לא חדש, זה באמת כאילו מילדות. ההתפוצצות הגדולה, אני חושב שזה היה מאז שחזרתי לגור בארץ ב-2019, ושבוע אחרי שנחתתי בארץ כבר היה לי את הזוג חרדונים הראשונים פה, ומאז השאר היסטוריה, אתה רואה מה הולך פה מסביב. חכה, יש לנו איזה פרט טריוויה שאני שומר. יאללה, אני שומר את ה... לשלוף? כן? עוד מעט. עוד מעט, זהו, אז יש לי משהו לפני הפרט טריוויה המשוגע. תן לי עוד חצי משפט. מה שרציתי להגיד זה שאני כנראה, הפידבק שאני מקבל הוא נורא כיף לי. כי כיף לי לעשות את מה שאני עושה, להתפרנס מזה, ובעיקר, הדבר הזה צרצורים זה לא משהו ברור. כששואלים אותי מה אתה עושה, אני לא יודע מה אני עושה. אני לא יודע מה אני עושה. אני אומן, אני מגדל בעלי חיים, אני מגדל ג'וקים, אני מגדל צמחים, אני מעביר סדנאות. יש לי גם, אתה יודע, את הסיפור שלי, של כאילו איך התגלגלתי לעולם הזה בכלל, אני איזשהו מנטור. אני לא חושב שאני כלום, אבל אני חושב שהרבה מאוד אנשים מתנקזים לפה להרגיש טיפה את המקום הזה. באמת, יש לי הרבה מאוד חברים שהם מעולמות של עבודה רצינית. עבודה של גדולים. אני צוחק. עבודה של כל גדולים. מיני חבר'ה שבאים לפה בסוף היום רק לשבת, לשתות קפה, להרגיע, להוריד את ההילוך, להוריד את הקצב. זה מה שחיפשתי לעצמי, וכיף לי שזה הרפלקציה שזה עושה בחוץ, כלפי אנשים, שאנשים מסתקרנים מהעולם הזה, שאנשים תומכים, שאנשים באים אליי באמת על בסיס, לא הייתי אומר שבועי, אבל חודשי לפחות של צור, כל הכבוד על הדרך שלך ועל העולם שלך, ואיזה כיף שאתה נהנה מזה, ולאן שאתה הולך עם זה, ומהיצירה, והלוואי עליי, והם מספרים את הסיפור האישי שלהם, שלא טוב להם במקום שלהם, והם רוצים שינוי, וזה תמיד מפחיד, אז כאילו, כנראה אני מועצם מתוך כל הדבר הזה, וזה כיף לי, אז אני עדיין אולי כאילו מרגיש קטן מבפנים, ועוד לדבר הזה קצת גדל. נתת פה טיזינג משוגע, נראה לי שהגיע הזמן, אחי. יאללה, נו. אני חושב שזה הפרט טריוויה, אחד המשוגעים כאילו שיש זה. אני? אותה, אני אספר. אז דוקטור צור בעצם יש לומר, הייתי אומר, אה? כן. לא כולם יודעות או יודעים, אבל צור היה, סליחה, צור עדיין. לא לקחת לי. לא לוקחים. צור דוקטור בעצם, 7 שנים של לימודי רפואה.
יש לך עוד תמונות שלך עם חלוק, וכל הסיפור הזה, הסטטוסקופ, אני יודע איך קוראים כל הדברים האלה. כן. ועשית וואחה טוויסט בחיים. גיל 33, משהו כזה? כן, בדיוק, לפני שנתיים, ממש לפני שנתיים, באוגוסט לפני שנתיים. שמע, זה פסיכי. עזבתי הכל ואמרתי די, אני רוצה את החיים שלי בחזרה, החיים, למרות מה שאמרת, הרגשתי באותה תקופה שהחיים קצרים מדי, כאילו יכול להיות כל חוויה אישית, כן, אני לא משליך את זה לכולם. אני מקבל את זה, אני אוהב את זה, כי זה נותן לך את השאיפה, אבל באותה תקופה הייתי ממורמר וכבוי, וחיכיתי ב-6 בערב להגיע הביתה רק להתחיל את הדברים שאני אוהב. יואו. להגיע לתחזוקות, לניקיונות, להאכלות, לדברים שעושים את השקט הפנימי. מה עשית 7 שנים בלימודים, אחי? לימודי רפואה גם, זה לא חינוך גופני בבית. כן, זה היה... מה שאני מזלזל בתואר שלי, אבל... לא, כל כיוון, כאילו, אתה יודע, הקושי הוא סובייקטיבי. כן, נכון. זה דרך ארוכה. הכל התחיל מזה שבכלל רציתי להיות בקרקס. רציתי לעבוד בקרקס, התאמנתי על ג'אגלינג, ורכבתי על חד אופן, ועמידות ידיים, וסלטות וכאלה. ירד כאילו די מהר הכיוון. ונראה לי מכיוון החטיבה, צללתי יותר לעולם של החיות ההארדקור. נחשפתי לעולם של הזוחלים דרך רפאל יפרח, שעבד פה בזמנו במושב. רפאל לא מזמן נפטר, הוא בין החלוצים בתחום, שתרם הרבה מהידע שלו וממה שהתחום הזה היום בארץ. אז משם היה לי את הזיקה לחיות הטיפה פחות שגרתיות. כמה שנים קדימה, הייתי כבר בבית עם אוסף של כמה מאות בעלי חיים, בסביבות איזה 400 בעלי חיים. וואו. קצת כמה שנים קדימה, צבא, הייתי חובש. ואז כשהגעתי לפנייה הזאת של מה הלאה, מה הולכים ללמוד, אז התעניינתי גם עם רופאים, גם עם וטרינרים, כי הכיוון היה וטרינריה. הגיוני, וטרינריה. כן? עד היום שאנשים מגיעים, אתה רופא, כן, של חיות, כן? אז היה איזשהו טוויסט. אז בגלל שהייתי חובש, ובגלל את האמת שגם אחותי רופאה, ודיברתי עם הרבה וטרינרים שאמרו לי, לך תעשה מקצוע רציני ותשמור את הפלז'ר שלך שאתה עדיין נהנה ממנו לשעות הפנאי. ואהבתי מאוד רפואה. הרפואה היא מדהימה. זאת אומרת, המקצוע הוא מהמם, הרבה מאוד ידע. קודם כל, זה גוף האדם, זה מכונה משוגעת. ואנחנו יודעים המון ואנחנו לא יודעים כלום. מחלות ומזהמים ותרופות והמחקר שרק הולך ומתפתח ואתה אומר, מה היה פה לפני 100 שנה? מה יהיה פה עוד 100 שנה? מה יש פה? כאילו... זה עולם דינמי, אתה עוזר לאנשים. אז הלכתי ללמוד רפואה. הכל התנקז לשם, גם לא סתם. למדתי בחו"ל, למדתי בבודפשט, בהונגריה. חודש לפני שטסתי לשם, יצאתי מהארון. אז זה היה גם הרצון ללמוד, וגם הרצון שלה לברוח, וגם, כאילו הכל הוביל לשם. הייתה שם פקולטה מעולה לווטרינריה, אמרתי יאללה, נשמע לי אחלה הזדמנות ללכת לקפוץ למים העמוקים. עשיתי מכינה שהיא חופפת גם לרפואה וגם לווטרינריה, כי עוד לא ידעתי לאן אני מושך את זה. בסוף החלטתי רפואה. אמרתי, נלך על מקצוע שהוא קצת יותר פרקטי, וגם עניין אותי מאוד. זאת אומרת, הייתי חובש, לימדתי בצבא, העברתי קורסי חובשים, הייתי בצוות פיתוח הדרכה, אז עניין אותי כל העולם הזה. הלכתי ולמדתי רפואה. סייד נוט, הייתי תלמיד על הפרצוף, בכל החיים, כאילו... לא רואים את זה עליך. לא, לכיוון של הוראה מתקנת, ושיעורים פרטיים באנגלית ובמתמטיקה, קבוע, ממוצע ציונים על הפרצוף, ממש, תלמיד בעייתי. אז אולי טוב שעברת לזה, לא? הייתי כל הזמן הומני, אבל השקעתי הרבה, אז באוניברסיטה, באמת, התחלתי, טסתי בלי אנגלית, ברמה הזו. טסתי מילונית. ותרגמתי מילה בספר, ומפרק לעוד ספר, לעוד ספר, ואהבתי מאוד את המקצוע. אני ממש אוהב את עולם הרפואה. הבעיה היא שזה לא רק הרפואה פרופר. זאת אומרת, אם הייתי קם בבוקר, מטפל, מסיים את היום, אדם נורמלי, אז סבבה. אבל התחלתי את הלימודים בגיל 20, אתה רוצה להציל את העולם. גיל 30 כבר דברים נראים אחרת, שאתה עושה 3 תורנויות בשבוע. או שהתורנויות שלך 24-26 שעות, או כשהמערכת היא קשה ועמוסה, איבדתי את עצמי, לא היה לי טוב. זאת אומרת, היה לי טוב בעבודה כי עזרתי והכל, אבל משהו בי היה כבוי, והייתי בסטרס תמידי, כי אתה כל הזמן
רק בעבודה ובתורנויות ובללמוד ובלהשתפשף ובלפרסם מאמרים ובלהתקדם. וזה איזשהו מרוץ עכברים, תספר לי על הנקודה שבה אתה מבין אוקיי, זה כאילו, גם בנית פה את הסטודיו מסקרץ'. כן. אנחנו יושבים עכשיו בתוך מקום, שליטרלי הצגת פה את לא יודע אם אתה פיזית, אבל אני מניח שזה אתה או אבא או איזה, יצקו פה את הבטון. כן, כן, זה היה מחסן. אז איפה הרגע הזה, הטוויסט הזה? בוא נלך טיפה. היה כל מיני רגעים כאלו לאורך הדרך, לא ישקר, הדרך הייתה קשה. 12 סמסטרים, של כל סמסטר קריאת תחת, מלא מבחנים, מלא לחצים, מלא הגשות. נהניתי מהדרך. לפני חודשיים הייתי בבודפשט, הלכתי לבקר שם, זה בית שני שלי, גדלתי שם, התפתחתי שם, למדתי שם, אני מאוד אוהב את המקום, אבל כל הזמן, לאורך הדרך היה לי, האם אני במקום הנכון, האם אני עושה את מה שאני אוהב? דרך אגב, בכל סוף יום לימודים הייתי קצת בורח לעולמות של הטראריומים. הייתי נכנס לכל מיני גוגלים ופינטרסט וכאלה. וואי, המשכתי עיבוד בפינטרסט עם הטראריום. כן, וזה כאילו היה הבריחה שלי. כאילו, לא יכלתי לעשות את זה בפיזי, אבל לשם ברחתי. אני חושב שהטוויסט היה בסוף הסטאז'. זאת אומרת, לומדים 6 שנים, הגעתי לארץ, עשיתי שנה של סטאז', אז אתה מסתובב בין כל המחלקות, עושה רוטציות. בסוף הסטאז' אמרתי, די, אני לא רוצה שככה יראו החיים שלי. אמנם הגעתי לסוף התואר, קיבלתי כביכול את החותמת שלי, את המספר רופא. אז סיימתי את הדרך, לא רציתי לעצור באמצע, כי זה היה כזה, אחרי כל ההשקעה, זה איזשהו כישלון שלא בא לך להתמודד גם איתו. ואז תהיתי מה אני עושה בחיים, ואמרתי, אני לא ממשיך במקצוע. או תהית? כן. אשכרה, עוד היו תהיות? זה לא היה איזה קליר קאט כזה שכזה, לא, זה קשה, זה קשה. השקעתי את כל הזמן שלי, שנים. הרבה מהכסף שלי, הרבה מהאנרגיה, הרבה מהדמעות. זה השקעתי את כל כולי, זה מטרה אחת מול העיניים. ולזרוק דבר כזה לפח, זה לא דבר שעושים כל יום. כאילו, זה משוגע. בניתי לעצמי את המסלול שיהיה לי יותר רגוע בעתיד, כי תמיד יצטרכו רופאים ותמיד יהיה צורך. וזה לקחתי את הכל, לשים את זה רגע בצד ולשאול, זה מה שעושה לי טוב, זה מה שאני רוצה. ואז אמרתי שאני לא עושה את זה, ואז חזרו אחריי נורא מאחת המחלקות, שאני אתחיל התמחות, בבית חולים גדול בתל אביב, והתחלתי. מה שקרה? כן, כי רציתי, איפשהו רציתי. אמרתי, טוב, זה כבר החיים הבוגרים, אתה כבר קם לעבודה, אתה כבר מקבל את המשכורת, ובזמן הפנוי נעשה את זה. וואי, כמה אנשים יכולים להזדהות איתך עכשיו בטח? כן. מלא. זה גם מה שאמרתי לך מקודם, אני מרגיש שאנחנו נמצאים באיזשהו לופ כזה, הוא סיפק אותי, אבל זה לא היה הפלז'ר שלי, הבעירה שיש לי בפנים. ואני חושב שהטוויסט הגדול באמת היה לפני 2 כשהתפטרתי, זה היה ממש בסמוך. עברתי תקופה קצת יותר מאתגרת בחיים הפרטיים שלי, גם בזוגיות, והיה איזשהו איבנט גדול מאוד, שאבא שלי, זיכרונו לברכה, נפצע. פה במשק, בתאונת עבודה. והוא נפל מהגג, והוא נפצע מאוד מאוד קשה, והוא נשאר משותק. ופשוט הבנתי מה חשוב לי בחיים. והבנתי שאני רוצה להיות קרוב אליו, קרוב לבית, קרוב לאדמה, קרוב ליצירה שלי. למלא את עצמי. הרגשתי שאני הולך ועוזר לכולם, ומציל את כולם, וסוגר פינות, ומקווה שריפות, והמערכת, ותיתן פה עוד משמרת. ואז אמרתי, לא רוצה. אני רוצה את עצמי קודם כל. וזה הדבר הכי טוב שעשיתי עד היום. באמת, אני כל בוקר אומר לעצמי, תודה. וואו. כן. לא הכרתי את הפרט הזה. כן, את האמת שזה גם יחסי די טרי. אבא נפטר לפני... נכון, אני זוכר כן, לאחרונה ראיתי. קצת יותר? 3. אני שמח שזכיתי להיות איתו את 2 האחרונות פה לידו, קרוב אליו. הוא היה מגיע לפה הרבה. אז הדבר הזה זה בעצם... שותף לכל הדבר הזה. חלק ממש רקום בתוך הסיפור. כן, הוא חקלאי בעצמו, הוא מאוד אוהב את האדמה, יש לו פה את המטע זיתים שלו. תמיד הוא היה שותף בצמחים, בחיות, מה בקע, מה המליט, מה, כאילו, כל השיגעון הזה זה ממנו ומסבא שלי, מאבא שלו בכלל. וזהו, וחזרתי להיות בן אדם שאוהב אנשים, כי אפילו הגעתי למצב שהייתי כל כך כבוי שפשוט
הכל חוויתי כאפור ומדכא, כי הבית חולים, אני לא משחרר את הבית חולים. המקצוע הוא מדהים, ואתה עוזר, ואתה חיוני, אבל לקחתי את כל הסבל והקושי, זה גם דברים שישבו עליי, ורציתי להתעסק עם דברים אחרים, יותר משמחים, יותר ממלאים. אז אני לא עוסק היום ברפואה, אבל אני מרגיש שאני עוסק במשהו מאוד מאוד טיפולי, שהוא בעקיפין, הוא מרפא. גם רפואה, אתה יודע, כאילו, אנחנו לוקחים סתם דוגמה מעולמות טיפה יותר רוחניקים וכל זה, שמדברים על רפואה, לא מדברים על רפואה מערבית וסקלפל וזה. רפואה זה ריפוי ללב, זה מגיע בכלל מעולמות תוכן אחרים לגמרי, כזה קצת חקרתי את העולמות האלה בעצמי. אז רפואה, מה שאתה עושה פה אחי, אני יכול להגיד לך שבעולמות תוכן שלי או שאני מגיע, זו רפואה פר אקסלנס. כן. בן אדם שמגיע לסדנה ונוגע בצמחים ומתעסק בצמחים או מתעסקת בצמחים ונוגעת בצמחים, ולרגע קט נמצאת פה בתוך הבועה שלך, ולי יש סטודיו קצת אחר, אני מתעסק קצת בצמחים אחרים, אתה באמת, בוא נאמר, 90% ממה שאני רואה פה זה מיכלים עם כל השמות שאמרת למרות שוויבריום, זה למדתי. יפה. פלודריום, ולא, כמו שאמרתי, טראריום, וזה כרגע מה שזה. אז לגמרי, בן אדם נכנס לסטודיו, הוא כמו, אתה נכנס, זה כמו מימד אחר של... כן, אז העולם הזה הוא מאוד טיפולי, מאוד מרפא, בסגנון אחר, לא בקונבנציונלי שאנחנו מכירים. כשבן אדם נכנס לפה, זה קודם כל, וואו, מה הולך פה? זה כמו עולם, אני תמיד אומר, ברוכים הבאים לעולם הפנימי שלי, או מה שהולך לי בראש. שמצלם את התגובה של בן אדם שהוא נכנס לפה, כי אני נכנסתי לפה וראיתי דברים מוזרים מבחינת צמחי, אבל אני אגיד, וואט. כן, זה גם כאילו, אתה עושה זום אין על אזור, ואז זום אין על הטראריום, ואז זום אין בתוך הטראריום. זה עולם, זה העולם הפנימי שלי, זה העולם שלי עושה טוב, זה עולמות, וכל אחד מתחבר פה למשהו אחר, זה קצת יותר לצמחים, זה קצת יותר לחרקים, זה לעיצוב, וזה היופי, שכל אחד יכול למצוא פה את המקום. אני עושה פה הרבה סדנאות, וגם אנשים שהם לא מהתחום, גם אנשים שלא נגעו בצמחים, גם אנשים שלא יודעים מה זה חיות או טראריומים, אז הם מוקסמים, כי זה יפה. כאילו, הצמחים זה חומר גלם מדהים, לא משנה איך תהפוך את זה. הדקורציה היבשה מדהימה. אתה יוצר בעצמך את הדבר הזה, ואתה יוצא בסוף הביתה עם איזשהו טראריום, עם איזשהו עולם שאתה יצרת. תיקח סדנה של 50 משתתפים, עם אותם מכלים, עם אותם חומרי גלם, כל אחד יעשה משהו אחר. וזה היופי, זה הדרך ביטוי שלך, ואנשים, באמת, אני לא חושב שהיה פה מישהו שהיה ממש ממש אנטי. זכור לי, זה מישהו מאוד מאוד ספציפי כזה, לא נדבר, נשאיר את זה ככה. היה מאוד מאוד אנטי כזה, נכנס כזה עם כזה חששן, גם אתה יודע, יש פה נחשים, יש פה תיקנים, אנשים לא תמיד רצים לכאן, ויצא באורות. וזה כיף, כי זה טיפולי, והיום גם עושים, זה טיפול באמצעות טראריום, כמו שיש גינון טיפולי וריפוי בעיסוק. זה מקבילים את זה לעולם שלך, אתה בוחר את המכל שלך, אתה בוחר את החומרי גלם שאתה רוצה, איך אתה מגיב עם הצמח נקלט, איך אתה מגיב עם הצמח לא נקלט. וואו, כמה רגשי זה צמחים, אתה רוצה להכניס משהו, אתה רוצה, זה כאילו, זה דינמי, זה חי, וזה היופי בדבר הזה. אז זה מאוד טיפולי, ובי זה מטפל, וזה כיף לי גם שזה נוגע באנשים, וזה יוצא. אני חושב שהנחתום מעיד על עיסתו, כלומר זה ממש זה. תודה. קודם כל, אחי, זה מקסים, זה קסום, אתה אונית, זה ממש מרגיש שאתה, כן. אני אשתף שכן, היה לנו שיחה, וככה שיתפת את ההתרגשות שלך לקראת ההקלטה של הפודקאסט וזה, אבל אחי, זה, אני אומר לך, זו העונה השלישית, אני פוגש מלא אנשים, זה זורם לך בוורידים. וואי, לגמרי. זה יוצא ממך מבלי שאתה, מאפס מאמץ. לגמרי. פשוט יוצא ממך, אחי, זה כיף גדול. גם לשבת עם קולגה, וגם הכי ברמת הנועם של השיח, אני יכול להגיד לך, זה ככה אני לא מסכם שום דבר. תפס אותי משהו שאמרת שאני רוצה כן להתייחס אליו, כי זה מאוד מאוד חשוב להדגיש את זה. אני אומר שצמחים זה עניין רגשי. שאנחנו מתמודדים עם צמח שלא נקלט. תכף נדבר על הבעלי חיים, כי זה משהו שבכלל לא נגענו בו כמעט קצת יותר מחצי שעה, אז תכף ניגע בבעלי חיים. אז אני לא מדבר על הבעלי חיים, כי זה קצת יותר הארדקור מצמח.
אבל צמחים שמתים לנו, צמחים שלא נקלטים, שאנחנו עושים משהו, הוא לא מצליח, זה מאוד מאוד רגשי, אני רואה את זה אצלי בסדנות, אני רואה את זה עם אנשים שאני אפילו מעצב להם איזה מרפסת או משהו כזה, ופתאום איזה צמח לא נקלט, ואיזה תסכול, ואיזה... יש את הפן של אנשים שלוקחים אחריות, יש את הפן של אנשים שיודעים מה זה, שזה נושמים מתוך זה, שמבינים שזה צמח חי, שזה לא פסל, ויש, זה עולם רגשי לחלוטין. כן, זה מבאס, כי אתה רוצה להצליח, לתת לו את התנאים הטובים, ושישגשג, אבל לא תמיד זה עובד ככה. אנחנו כאילו, יש פה קולקציה של מלא צמחים מסביב לעולם, שכל אחד מגיע מההביטט שלו, מהלחות המשתנה, מהיובש הזה, מהקרינה הזו, מהתאורה הזו, אז קשה מאוד להכניס את כולם תחת אותה קטגוריה או תנאים או חממה. וכשזה לא מצליח זה מבאס, וזה כאילו גם איזשהו כישלון כזה קטן שלך, כי אתה רוצה שזה יצליח. זה טיפ אתה נותן לבן אדם שלא מצליח לו עם צמחים. מן הסתם, אני רק אומר שזה מיקרוקוסמוס לחוויית חיים, כן? כלומר, אני כבר ממרומי, לא שנתיים, אבל מניסיון ומעבודה שעשיתי, ובעיקר מעבודה עם אנשים, זה כזה תמיד מיקרוקוסמוס לחוויה פנימית של חיים, כן? כל דבר שקראנו. אבל תן איזה טיפ כזה למי שמע, קודם כל, לא, אם אנחנו מדברים על טראריומים... כן, בטח, עולם תוכן שלך. אז לעשות את הניסיון הראשון פשוט, לא לקפוץ מעל הפופיק, שזה יצליח. שם זה כבר ייתן לך את הדרייב להמשיך. ואז משם להתפתח ולהתמקצע או להשתגע קצת עם הטראריום. אבל כמו החיים, כשזה לא מצליח וזה לא מצליח לפעמים, צריך לנשום, להתבאס, לעבור הלאה, להבין שזה... יש דברים יותר נוראים, לנסות עוד פעם, לא להתייאש. לפעמים זה מייאש, לפעמים זה צמח שעד שהשגת אותו, או ששילמת עליו מלא כסף, או עד שכבר הוא היה בטירוף שלו, פתאום הוא קורס. והנה, יש לי פה עבודה בבית של מלא סחלבים שנשתלו, וכולם הלכו לפח. תוך יומיים, אז זה קורה. למה הם הלכו לפח? מה... אתה יודע למה או שעוד לא הספקת? לא, לפעמים זה פשוט אין לי תשובה, לפעמים זה איזושהי פטריה, לפעמים זה בעיה בעברור, לפעמים במצע שהוא היה קצת יותר מדי חנוק. יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. לא נבין ולא נדע. מה הסיפור עם בעלי חיים? בעלי חיים. מה אחי, כאילו, יש לנו פה מאוסף של גולגולות ודרך, כאילו, מי זה? זה קרסטד, זה צמחית מצויצת. יש פה במקום קרוב ל-90 זנים שונים של בעלי חיים. מהעולם של הזוחלים בעיקר הרבה ופורקי הרגליים. יש פה זיקיות, סממיות, כל מיני נחשים, טרנטולות, תיקנים, רבי רגל, כל מיני סוגים של איזופודים, אוריקדורי, ספרינגטלס. מקלונים. שהם טובים לטראריומים. נכון, הם מעולים לטראריום. אני לא מספיק מתמצא בזה, אתה רוצה לתת שני נזרוק עליהם שני משפטים? כן? כן, אז חלק מהאדמה שאנחנו שמים בתוך הטראריומים, זה אדמה שהיא טובה, שנותנת לצמח את היכולת לשגשג, ולחרקים את היכולת לשגשג ולחיות שם ולהתרבות. מה שאנחנו עושים זה בעצם לנסות לדמות את העולם שלנו, עם כל הפונקציה של החרקים, כי הרי שעץ הוא בשלכת והוא משאיר את העלים, לאן הם הולכים? הם לא עפים ימינה שמאלה עד שהם מתפיידים להם, פשוט הם נרקבים והם מתפרקים לתוך האדמה באמצעות החרקים האלו. האיזופודים, האוריקדורי והשלשולים והספרינגטלס, כפזנבאים, איזה שם? כפזנבאי. רגע, כפזנב. אתה יכול להגיד לי 3 פעמים רצוף? כפזנב. כפזנב. זה לכם ציצים של קפיץ וזנב, שהוא עוד חבר זה עדי, זה הטיזר לפרק. איזה בושות, דווקא על הספרינגטלס האלה נפל, זה הלחם והחמה שלי. זה פזנב. כן, כפזנב. זה לא כל כך עושה בעיר, רק באיזשהו טוויסט, סליחה, אבל... אז קיצר, כל החבר'ה האלה, מה הם עושים? הם מצד אחד אוכלים, הם ניזונים מחומר אורגני רקוב, אז הם מנקים לנו את העולם. מהצד השני הם מפרישים, זאת אומרת עושים צואה, מדשנים את הקרקע, זה הדבר השני. והדבר השלישי, הם מתככים את האדמה, הם מקלטרים את האדמה, הם מתחפרים ומעבררים את האדמה. אז היית אומר בהכללה גסה שכל טראריום חייב איזשהו... לא חייב, אבל זה משדרג, זה מקפיץ אותו, כי הוא גם מתנקה לבד, גם מדושן ללונגרן, וגם מעברר את האדמה, שבדרך כלל עם הזמן הכל כזה קורס לתוך עצמו ונהיה יותר חנוק. אז אני לוקח את כל העקרונות האלה מבחוץ, שם את זה בפנים, זה לא המצאה שלי, אבל
אני די מנסה לחקור את העולם הזה. המצאה של הטבע בסופו של דבר. המצאה של הטבע, אנחנו רק שאלנו את זה מהטבע, לגמרי. אבל זה כיף להכניס יצור חי לתוך טראריום. אתה רואה אותו שם מסתובב והולך ומטפס על הצוק והולך על הענף, בעוד שהטראריום מקבל את כל הבנפיט של הניקיון, של הדישון, של האוורור. אז חזרה לחיות, זה אוסף, זה האוסף שלי. אני נהנה לגדל אותם, נהנה להרבות אותם, נהנה לראות אותם. יש לי פה כל מיני כוכבים. אלוויס, תקשיב, אני אומר לך, באמת, אנחנו מצליחים לראות אותו. שמתי אותו על היד, זה מרגש. קודם כל, הסיפור של אלוויס זה סיפור מרגש לגמרי. זה ממש... כן, זה אלוויס הנסיך. אלוויס, עד שכך שגם יש ספוטיפיי, אז לא רואים בדיוק... אמת. אז נשאיר אותו בפנים לכרגע. לא, אפשר לטובת אלה שכן השקיעו וצפו לנו ביוטיוב, מה שכרגע, כנראה שעכשיו רוב החבר'ה מהספוטיפיי עוברים ליוטיוב ממש בשנייה זו, אולי זה בחום, כי ממש מוצאים לנו פה את... קודם כל השם שלו, אחי, זה כבר... כן, אלוויס. שם מחייב. הוא הכוכב פה שלנו. למה זה לא מפתיע? זיקית פנתר, הוא אוטוטו בן 5 שנים. בקצרה את כל הסיפור, כי לא נצליח להיכנס. הוא זיקית בלי לשון. אז כן, הוא די סיעודי וטיפולי. הוא חמודי. אז הוא גם כן חלק מהאוסף. יש לי פה המון נחשים וכל מיני חרקים. אני מת על פורקי רגליים. שילדים באים לפה, איך זה בשבילם החוויה של... מדהים. ככל שהם יותר צעירים, הם נוגעים ביותר דברים. וואו. זה מדהים. הם לא מושפעים מאיתנו הבוגרים שאומרים איכסה ומלוכלך ומגעיל ומסוכן. חיות מדהימות, נקיות. אם היו לי ילדים, הייתי רוצה להביא את המסדנה כזאת. אני ממליץ, ואני גם עושה פה סדנאות של חשיפה לעולם הזוחלים ופורקי רגליים, במטרה לחשוף את העולם הזה קצת יותר, גם מבחינת החשיבות של אנחנו נתפס שם על של התפקוד שלהם, וגם לראות חיות שאנחנו לא מתעסקים איתם ביום יום, ולראות שזה לא כזה מפחיד, כמו שעושים. זהו, אז זה הבעלי חיים. כיף לי היום גם לשלב אותם במחלים, זאת אומרת לעשות איזה מחל מעוצב לסממית או נחש, וממש לתת לו את הסביבת מחיה הטבעית, כמה שאפשר. יש אנשים שקשה להם לכלוא בעלי חיים, או לגדל בעלי חיים, או שרוצים תצוגה יותר יפה בבית. אז זה הכיף שלי היום, זה מה שאני עושה בסדנאות ובפרויקטים האישיים שאני עושה ללקוחות. אמרת פרויקטים אישיים, זה נראה לי כזה, זה אחד הדברים שנשארו לי בראש שעוד לא שאלתי אותך. רציתי להשחיל את זה עוד לפני כן, אבל ככה פשוט כזה השיח התגלגל איפה שתגלגל. קח אותי מה שנקרא בלו סקאי. בלו סקאי זה אומר שמיים כחולים ללא שום מגבלות, ללא שום... אין, מה... אני לא רוצה להשתמש במילה חלום, למרות שזה כאילו מדגדג לי על הלשון, כי אמרתי, חלום זה לעשות ככה עם הידיים ולעוף. מה אתה רוצה לעשות? אני אגיד לך, אני שנייה אתן לזה איזשהו הינט קטן, לי היה איזה משהו כזה בראש, ואז אני חושב ש-earlier this week ראיתי איזה כאילו משהו באינסטגרם מאוסטרליה, שפשוט כאילו אמרתי כזה, what? אז לא משנה מה זה, אני רוצה לשמוע אותך, אני לא מדבר פה מספיק. wildest dream, אחי, אבל תגזים. הוא מוגזם, הוא כבר קיים, הוא כבר על הדף, כאילו, אני בדרך. אז קח עוד אחד, קח את זה שלא קיים. שעוד אין לך אומץ לחלום. עוד אין לך את האומץ לחלום על הדבר. לא, אני לא נרדם בלילות, כי אני לא מצליח להירגע מהחלומות. אני רוצה את הדבר הזה פשוט להגדיל בגדול. זה קונטיינר של, זה מכולה של 20 פיט. זה החלום, המחסן הזה. להגיע אליו ולעשות את זה רק ב-250 מטר. כן, ואז התצוגות הן תצוגות, החלל סדנאות, חלל סדנאות. ולהשתולל שם. כאילו אני אובססיבי עכשיו עם טראריומים. מעניין אותי עד מתי זה... לתפוס אותי, זה נראה לי החלום. ובתכלס, כמה שזה קיצ'י, אני חי את החיים השלבים שלי, ואני חי את החלום שלי כרגע. אין לי את הצורך עכשיו לברוח לחול, או לברוח דיברתי על יצירה יותר, על מקום של יצירה כזה, מה... ביצירה, החלום שלי זה לעשות טראריום ענק, כאילו, מחל ענק של איזה 4 מטר על איזה 4 מטר, אני אומר, בוא ניקח את המפל השחור שיש שם ברמת הגולן. פשוט, כמה מפל השחור, כמה מטר הוא? כי הוא לא כזה, זה לא עכשיו, יש שם, אני יודע, אולי 15-20 מטר.
אני אומר, בוא נעתיק את המפל השחור, פשוט נבנה אותו. להעביר אותו. לא, אחי, בוא נבנה מיכל זכוכית של כאילו זה, ובוא נבנה את המפל השחור. כן, וכמה שיותר טבע מאוזן בפנים, זאת אומרת, עם הצמחייה ועם הבעלי חיים, אבל כמה שיותר מגוון בעלי חיים, זה מה שמגניב אותי, כאילו, הסממית שיכולה לצוד את התיקנים שמסתובבים ומתרבים טבעית, ועצבים שבעצם לא מפריעים, כאילו לעשות איזשהו מחל שהוא מאפשר את ההביטט של כמה בעלי חיים, ולא רק של האיזופוד או של הסממית, ככל שהמערכת היא יותר גדולה, יותר מאפשרת. אז נראה לי שזה החלום שלי כרגע. ולהגיע לכמה שיותר אנשים עם העולם הנישתי והקטן הזה, שימצאו בזה את העולם הקטן שלהם, את הנישה שלהם. נראה לי שהבאת אותנו פה לסוף של הפודקאסט, צור. איזה כיף היה, בונה. נכון? כן. אמרתי לך שזה, כאילו, שקודם כל זה כיף, ב' זה זורם, ואני מנחה נהדר, אז אני גם יודע איך... לא, גם אתה היית פנטסטי, אחי, היה כיף גדול. אני יכול להגיד לך שהתרגשתי, בשעה וקצת שאני כאן, ברמה האישית ממש התרגשתי לפחות 3 פעמים. אחת מהן, הפעם הראשונה זה שהחזקתי את אלוויס. זה היה, כאילו, באמת, זה היה משהו שאני לא ידעתי שאני אפגוש בעצמי להחזיק. הוא דינוזאור. זה דינוזאור, אבל גם זה, היה גם הסיפור שלו וכל הסיפור שלך איתו. והסיפור שלך, אחי, מאוד, מאוד ריגש אותי. גם הזדהיתי איתו במקום האישי של טוויסט בחיים, של שינוי, וגם יותר רחוק לאיפה שלקחת את הסיפור, שזה כזה באמת ברמה האישית, ואיך אתה שזור פה בתוך כל הדבר הזה. כיף לי לשמוע, כן, רק שנמשיך להיות מסופקים, אמן ואמן. מאושרים, לעשות דברים שאנחנו אוהבים, וזהו. אז צרצורים באינסטגרם, בעברית גם, נכון? בעברית צרצורים באינסטגרם, ואנחנו נמצאים גם ביוטיוב, Live It, הקליט ועורך את הפודקאסט הזה, עדי בר המלך, שבאמת עושה לנו פה עבודת קודש, שהוא נמצא פה מאחור, אולי רואים את הרגליים שלו באחת המצלמות. ואני ניר כהן, קוד האדמה, עד לפרק הבא. תודה רבה, ניר. Grow it, תודה לך אחי.